Shalom lekulam, ve shalom lekol mishe manoy, ve shalom lagun shali ba YouTube, lichayim ve libroche. Antin, acharei arbe achonish, egano latarach meyuchad hazeh, gimel tamud. ובגימל תמוד קרוב לנשא דברים מיוחדים. הדבר הראשון זה שמש בגבעון וירח במקדלון, שזה היה מיליון שבינון שנלחם נגד הגויים, אז מסר את השמש ואת הירח. והדבר השני זה ששחררו את הרבי הקודם של חב"ד, את חמיו של הרבי לגלות בקסטרמה, שחררו אותו בעצם מהכלא לקסטרמה. והדבר הפלישי והאחרון שזה קשור לדור שלנו שהרבי נעלם מעינינו. וכמו שאמרנו, כן, שהרבי נעלם מעינינו, זה לא הבעיה ברבי, אלא זה הבעיה בנו, שאנחנו בתור אנשים גשמיים לא מסוגלים לראות אלוקות והרבי ואלוקות. אז אנחנו בתור אנשים גשמיים לא מסוגלים לראות את הרבי עכשיו. אז כמו שביוד שבט נהוג ללמוד את המיימר האחרון שהרבי הקודם כתב, אז אותו דבר גם בגימל תמוד נהוג ללמוד בליל ההילולה וביום ההילולה ובמוצאי יום ההילולה. אז נמשיך בעוטביו במיימר האחרון שבעצם זכינו לקבל מהרבי. נמשיך. ואין לנו דדן שהאמון עדי ישראל היא באיפן שומן שעוד שייל זה, ובעיקור באמונו שמשרדים שמנו שמו. די האמונו משרד שהוא רואה מזלוחתי. אז בעצם הרבי מתחיל עם מה שאמרנו באות הקודמת. מה אמרנו? אמרנו שבני ישראל הם מאמינים באלוקות,
Stay op God. Ze maakt me niet ik ga ze. Ze maakt mij ook niet. Ze komt naar me. Ze kolen me. Kolen me. Ze Dra krelek mi mati jitse mala. At le mala ane shome ken rogo eleku. Apel kan lo. At vel merod mensu. Ulomer sakedin saimuna iti ebe pnimius an sarekhet moishe rabbeinu. Agam sei betorkef godet kai yadua de atam agam te bete ke fukadel mi koi makom kevan se monon filo e min sot sibo min sot ne sarai ven ok sarai mense min sun sarai en מוכרח שם שרנף שילדתי. אז בגלל שהאמונה שלנו זה מצד איזשהו סיבה שאנחנו רואים וזה לא קשור עם העצם של המציאות שלנו. אז לא צריך שילדתי מציאות נפש. וזה שאמונת ישראל היא איפן שאומר שרנפתי על זה ומפני שהאמון הבלקות היא העצם שלו ולא כן אי אפשר כלל שרפיק צריכה ששולים אז בגלל ש האמונה שלנו זה באפן שאנחנו עושים מסירת נפש על הליכוד, על התורה והמצוות. אז בגלל זה אי אפשר שנכפור בכל התורה ועל פי זה יש לברר מה שכתוב במאמר דדי שמי שהוא ראה מאמנו שאותנו מפרנס את האמונה וגם בנגיע לראי ישראל שבכל דור, התפשטות הדמנציה שבכל דור. עכשיו הרבי אומר פה, באות וב, זה
Dit is de meeste Rabbeinu Uwarwene, man. Als die hem nog de kola raje meemde, de kola droog. Het patroet de mensen te bekodden. Ze mechatkim het hemoen de grootste hem doen. במסרת נפש, בקיום התורה והמצוות. דלכאורה, זה שמשתן ומפרנס את האמונו, הוא שאל ידי זה באמונה בפנימיות. וזה, נשארו איתו שבקודו מרחוז כמאמונו. הוא ושאמונו די ישראל התייבש עדי מסירות נפש. אז בעצם הרבי אומר פה שעל ידי זה שכל הרעים הם לו, שבכל דור, שהם בעצם מחזקים את האמונה אצלנו, שבפנימיות, כמו שאמרנו באותיות הקודמות, באות ג' ובאות ד', אז אמרנו, שמייס רבינו הרואה נאמן ובעצם דנו מפרנס אותנו בענייני האמונה. והאמונה שלנו זה יהיה בפנימיות. אז כאן הרבי אומר שזה שהוא ראה ישראל שבכל דור, כולל גם הרבי, מחזקים את האמונה אצלנו. זה כדי שהאמונה שלנו תהיה באופן של מסירות נפש. ועל פי הנזיין שלנו, שעיקר העניין דורה ימינו, מה העיקר של דורה ימינו, של דורה הנאמן. הוא זן שאוזן, ומפרנס את האמונה עצמה, שהאמונה תהיה לא רק כמו שמשד הגילויים, משד הנשמה שלמעלה רואה על הכל, אלא משד עצם הנשמה. וזה שמי שממשיך את האמונה בפנימיות, הוא תוצאה מזה שאוזן מפרנס את האמונה עצמו. וכנ"ל שייפי. אז כמו שאמרנו, ועל ידי זה שמייס רבינו אותנו ומפרנס אותנו בעניין האמונה. אז
Al mundo se la nu, de la imanzo, rojani, artelai. El entre bepnemius, betoreno, de la imanzo, rojani, gaboa, artelai. Dan zorgen ze muna bepnemius badat selanu. Walje de gilul en kasro tasmin. Deze manisomo. Walpise alpikol masemano. Ijens leimo. De bene. שבהדורות אשר יכולים שרת נפש בפייל חיל קורא ישראל לתפוצות הדמי את האמונות ישראל שתהיה במשרות נפש נתגולה העניין דר הימים לא בעניין זה עד שיש עמי במי שעשמי למה כל העניין של רע ימינו נתגלה עוד יותר במשה רבינו כי הם סוכן שבגילו האמונו כמו ישעים משודי שמני שמו שעל ידי משה בהתפשטות הדילי שבכל דורו יקרות גלושו ומשרת נפש בפייל. ונגמור את ההתוועדות בתקווה גדולה שעוד ברגע הזה כולנו ביחד נזכה להתוועד עם הרבי בעיר הקודש, בהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף ומיד ממוס לחיים ולברוכים.